טוב, אנחנו אחרי לילה של לחימה, קלענו למערב, ניהלנו קרב עם עשרות מחבלים, כמעט ואין פצועים, עשרות מחבלים הרוגים. בגדול אנחנו אחרי קרב מעולה, קרב מצוין, רוח טובה, ואנחנו מתכוננים לקרב הבא שלנו, עד הניצחון. במהלך העצירות, מחבלי חמאס קפצו מתוך פירים, הקיפו אותנו במספר מקומות, ירו עלינו RPG, וניסו להגיע לנמרים שלנו להניח עליהם מטענים. בזכות הערכות טובה הצלחנו לפגוע בהם, להרוג את חלקם, להדוף את חלקם, הפעלנו אש מהאוויר, הפעלנו ארטילריה, מרגמות, והסתערנו עליהם עם הנמרים. התוצאה הייתה שהם הרוגים, ואנחנו ממשיכים בתמרון. עד הניצחון. יש מאחורינו טנק! יש מאחורינו טנק!